הלו. הלו. שלום. שלום. לי קוראים מיכל, אני מדברת מהמרכז לעסקים, אנחנו מציעים לך הלוואה בערבות מדינה, אני חושב שיכול לעניין אותך. זה הדבר האחרון שאתם צריכים לעשות. למה? כי אני האדם, אתם מדברת עם האדם שנלחם נגד הדברים האלה. כל האנשים של דחיפת הלוואות, זה הדבר הנורא ביותר שאתם צריכים לעשות, זה לדחוף אנשים לפרטיים ולעסקים הלוואות. נורא. איך אני יכולה לדחוף? לא הבנתי. כי אתם מציעים הלוואות לעסקים שאחרי זה צריכים לקחת הלוואות להשתבד להלוואות האלה ושלא יכולים להחזיר את זה אחרי זה פותחים לתיקים בהוצאה לפועל. אבל הדברים נבדקים, זה לא נכון. לא, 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 זה לא. הדברים נבדקים. לא, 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 ממש. לא מחלקים, ממש לא מחלקים, זה עולה להם כסף. כן, אני אפילו לא מדבר על העניין הזה של הריביות, אני מדבר על זה שהמדינה נמצא פה במיקום. גם אני לא מדברת על ריביות, צריך להגיד תוכנית עסקית, זה עולה כסף. למה עושה את זה בשיקול דעת? זה לא נכון מה שאתה אומר. זה העניין שהוא לא עושה... הוא לא עושה את זה בשיקול דעת. מה אתה נותנת? עובדה שזה בא ממשרד הכלכלה שרוצה לעזור לעסקים. אז מה? אז שייתן להם מענקים במקום לתת להם הלוואות. אני יכולה להגיד לכחלון מה לעשות? קטונתי, לא? לא, זה לא מה שאני מסכים. זה לא מה שאני מסכים עם כחלון, עם מה שהוא מציע. וזה דרך כלל לא יודע אם זה כחלון, זה כלכלה בכלל, זה לא משרד האוצר. מי עובד מראש משרד הכלכלה? משרד הכלכלה זה בכלל נתניהו, זה לא כחלון, כחלון בכלל באוצר. אוקיי, בסדר, הוא יגיד ראש הממשלה הוא 10 שרים. מה, את הסיבה שלך? מיכל, את יודעת היום מה היקף החובות של השוק הצרכני? 140 ומשהו מיליארד שקל. אתה יודע כמה מעט אנשים... 140 מיליארד שקל, המדינה פה טובעת, אנחנו עושים פה למיתום, המדינה פה טובעת, אז בטח לא לתת להם היום הלוואות. כתוב בעיתון שיש להם עודף בתקציב של 2 מיליון שקל. למי יש עודף בתקציב? מדינת ישראל. תקרא את העיתון של ידיעות אחרונות אתמול, אתה יכול לקרוא את זה גם באפליקציה. שיש עודף, למי יש עודף של 2 מיליארד? לא, מיליארד, אני חושבת שזה המילה. למדינת ישראל, למשרד האוצר, היה להם עודף גבייה מייבוש של רכבים. תקרא את זה, זה היה אתמול בממון. כן, אבל עכשיו משרד האוצר אומר שחסר לו 15 מיליארד שקל לשנת 2017. אז אתם עושים טעות. כל אחד, אתה יודע, מעבירים את זה מכיס לכיס, זה לא שם כסף. תגידי, מעבירים את המוח, לי אין ולאו אין, אבל בסוף יש. בוא נגיד לך, מ100 טלפונים אולי מתעניינים 10, ולאנשים יש כסף. כן, בטח, לאנשים בעשירון העליון יש כסף, ברור, אבל אל תשכחי שיש פה חצי מהמדינה, יש פה חצי מדינה שנמצאת... 90 מתוך 10 לא מתעניינים, הם יכולים להסתדר לבד. באמת? זה עשירון עליון, אני אומרת לך ההפך, 10% מתוך 100 מתעניינים. תגידי לי, את יודעת מה היקף החובות בהוצאה לפועל? 650 מיליארד שקל, 65 מיליארד שקל זה רק קרן, כן, הדבר האחרון שצריכים לעשות, זה לא רק אתם בכלל, אלא בכלל גם הבנקים, שזה משהו שאני הולך נגדו, זה להציע היום אשראי. במצב היום שהוא מצב מאוד מאוד קיצוני מבחינת הלקיחה של הלוואות אשראי, ואת יכולה לכתוב את השם שלי בגוגל ולרשום מי זה יורם מועלמי, ולהבין מי אני יושב ראש... כן, אני יושב ראש עמותה לצמצום פערים חברתיים, אני נלחם דווקא דרך את תקופת האשראי הזו, ואני גם... אני לא יכולה אפילו לרשום. תרשמי יורם מועלמי, ותביני, זה הכל, לא צריכה יותר. יורם מה? מועלמי, מ' ו' עין, ל' מ' י'. מ' עין? מ' ו' עין, ל' מ' י', מועלמי. מ' ו' למ'? עין, ל' מ' י'. מועלמי. מה אתה יושב ראש אמר? העמותה לצמצום פערים חברתיים. העמותה צמצום פערים חברתיים. צמצום פערים חברתיים, איפה אתה בארץ? נכון, מאזור יבנה. כן. אוקיי, אני ביבנה עכשיו, אני מבינה, קודם דיברתי גם עם אחד מיבנה. טוב, אתה יכול להתחבר לסתיו שפיר ממפלגת העבודה, שגם אומרת משהו דומה, זה שלו. ומה היא תגיד? דברים דומים. מה היא אומרת בזה שלה? שבאמת, צריך כסף לפריפריה. אני לא מדבר על הפריפריה, אני מדבר על העניין הזה שיש פה היום דחיפה של אשראי של כל מיני בנקים למיניהם וכל מיני מוסדות למיניהם למי שלא צריך, וכשעבדים אותם אחרי זה, זה כלום. יש גם את העניין הזה שבכלל של הדיור, בכלל שזה בכלל בועה היום. כל המשק נמצא היום בבועה, והמשקים היום צורכים יותר מדי אשראי, והרבה משקים וגם עסקים קטנים קורסים, ויש לנו בעיה מאוד מאוד גדולה, יש לנו בעיה לאומית גדולה מאוד, ובטח לא הזמן כרגע זה לדחוף עוד יותר אשראי. העניין הזה לצמצם אחר את האשראי, לצמצם את העניין הזה של הלוואות, לחיות עם מה שיש. אמרת לך עדיין, מתוך 110 מתעניינים, מתוך אותם 10, המדינה לא תיתן יותר משניים. שלא תיתן בכלל. תגיד, איך אתם נקראים? אנחנו דניה פיננסים. דניה פיננסים? כן. רגע, אתם עובדים, יש לכם שיתוף פעולה עם משרד הכלכלה?
לא משרד הכלכלה, יש גוף באמצע שהוא זה שמחליט עבור משרד הכלכלה. הבנתי. ואתם ערוץ שיווק שלו? לא, הרבה חברות עושות את זה, תוכנית עסקית להלוואה של... כן, הבנתי. אתם רואים תוכנית עסקית ואז אתם מגישים את זה למשרד האוצר? הבנתי. לחברה שזכתה במכרז למיין את ה... כן, הבנתי. אוקיי, הבנתי. טוב, בסדר. תודה, ביי. ביי.